מה קורה אנשים? היום אנחנו עם כרטיס ראשון בערוץ של AMD מסדרה 6000 ויש לנו פה את ה-RX 6800 XT של אסוס מסדרת הטאף גיימינג. זה נראה כמו כל שאר הטאף גיימינג שאי פעם סקרנו עד היום מכל הסדרות של 30 הם כולם זה לא כזה דבר רע. הם כולם דבר. זה לא כזה דבר רע. ואנחנו הולכים לבנות איזשהו טסט בנץ' קטנצ'יק מאחורינו פה. בואו נתחיל. הסרטון של היום בחסות אסוס וסדרת לוחות Z590 למעבדי אינטל דור 11 ודור 10, בעלי שלל תכונות מבוססות אינטליגנציה מלאכותית לשיפור הביצועים וחוויית השימוש במחשב הבא שלכם. ולראשונה סינון רעשים אקטיבי לסאונד נכנס ויוצא וחיבור לדור הבא של הרשתות האלחוטיות Wi-Fi 6E. לפרטים נוספים מצורף קישור בתיאור הסרטון. טוב. אז הטאף גיימינג, כמו שקלאפוס אמר, די דומה לכל שאר הכרטיסים של טאף שהיו לנו. סליחה, לא די דומה, די זהה. מגיע ערוץ באותה צורה, אולי אני מדמיין, אבל נראה לי שהוא קצת יותר גדול מה-30-80 טאף. יותר בגודל של ה-30-90, אבל יכול להיות שאני טועה. זה אותו הכרטיס מבחינת המבנה החיצוני. יש לנו את אותם מאווררים עם טבעת חיצונית שאמורה לעזור לנתב את האוויר פנימה. יש לנו את כל המבנה של הכרטיס החיצוני עם בקפלייט מאלומיניום, כל החלק החזיתי של הכרטיס גם כן מאלומיניום, ותאורת RGB בחלק הקטן הזה, איפה שנמצא הלוגו. סך הכל מאוד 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 דומה ל-30-80 שהיה אצלנו. אפילו יש את ה-blow through המגניב שהופיע בכרטיסי NVIDIA, ויש לנו חיבור PCI Express של 8.8 פין. סך הכל הטאף הוא כרטיס מעולה מבחינת קירור, ואני לא רואה שום סיבה שגם גם הגרסה של הרדיון תהיה פחות מוצלחת מבחינת יכולת הקירור שלה. אז מהבחינה הזו אולי זה כבר משעמם לראות את הכרטיס הזה, אבל סך הכל כרטיס טוב, אז אני מצפה להרבה ממנו. וכדי לבדוק את הכרטיס החלטנו לבנות לעצמנו טסט בנץ' קטן בשבילו, ואנחנו מתחילים עם לוח ה-M, שזה ה-Z490 GTA EVO של ביוסטאר, וזה לוח מאוד נחמד. אם שמתם לב בסרטון הבוקסינג, תיארנו פחות או יותר מה הסיבות שהלוח הזה יכול להיות מועמד מאוד מאוד מוצלח לכל מעבדי אינטל מסדרה 10. הלוח הזה נורא נורא מגניב מהסיבה שיש לו מלא מלא פאזות ישירות למעבד. אפשר לראות את כולם כאן בצד הזה, וחלק מהם מוסתרות גם בחלק העליון. וזה למעשה לוח שיחזיק במקרה שלנו היום את ה-i9-10-850K בלי שום בעיה, בלי להתאמץ בכלל. ומה שנורא נורא מגניב בלוח הזה באמת, זה שלמרות שהוא לא מתפשר על ביצועים כמעט בכלל, יש לו המון המון פיצ'רים מאוד מתקדמים, אבל הוא עולה הרבה פחות מהמתחרים. ודבר אולי נחמד, הם מעט חסכו ברכיב הווי-פיי, אין בלוח הזה ווי-פיי למרות שיש אנטנות, אבל הם הגדילו ראש וטרחו לשים הכנה לווי-פיי מלאה, כולל חיווט. זה אומר שיש לכם בחלק האחורי של הלוח מקום לחבר אנטנות, ובחלק הקדמי של הלוח מקום ייעודי לחבר כרטיס וי-פיי שמתחבר ממש כמו M.2, והוא יתמוך בווי-פיי 6. אז בגלל שהלוח הזה באמת מיועד לשוק ה-I-End, יש לנו פה את הכפתורים האלה שלרוב משתמשים בהם בלוחות שאנשים עושים איתם אוברקלוקינג. אז זה כפתור ריסט לניקוי ביוס או כיבוי והדלקה, כולל מתג להפעלה או כיבוי של מצב חנקן נוזלי, למי שעושה אוברקלוק קיצוני מאוד, ושני חיבורי 8 פין ל-EPS של המעבד, בשביל לתת למעבד את המקסימום כוח שאפשר בזמן אוברקלוק. אז אנחנו באמת רואים שמדובר בלוח רציני שמקוון ממש לאוברקלוקרים. זה קירור שאתם כבר מכירים וראיתם בערוץ, זה ה-XPG לבנטה 240, וזה קירור all in one ממש ממש נחמד של XPG. יש לנו פה קיט זיכרונות של HyperX, 64 ג'יגה רם סך הכל, בשביל לתת את המקסימום, סתם כי אפשר. זה זיכרונות HyperX Fury עם RGB חמודים ויפים, ו-NVMe חצי טראבייט שיש עליו את כל השטויות שלנו לבנצ'מרקים. אז יאללה, הגיע הזמן להרכיב את כל הדבר הקטן והחמוד הזה ולהתחיל לבדוק את הכרטיס. Thank you.
טוב, אז אלה התוצאות שלנו מהסקירה של הכרטיס הזה, ויש כמה נקודות שאני חייב להגיד על חייב, תמיד חייב להגיד משהו. חייב, זה טריידמרק. אז קודם כל, הוא קצת יותר גדול מה-30-80, בדקנו, ויש לו איזה סנטימטר עד 2 סנטימטר לכל כיוון מעל ה-30-80 טף. אז בהתחלה זה הרגיש קצת מוזר, עכשיו זה די ברור, הכרטיס הזה עצום. מעבר לזה, מבחינת הכרטיס עצמו של אסוס, יש לנו פה די הרבה קויל ויין. אני לא יודע אם זה ספציפית לדגם שיש לנו כאן, ב-30-80 זה היה פחות מורגש, וקויל ויין זה משהו שקורה הרבה בכרטיסי היי-אנד, אבל במקרה הזה זה ברמה ממש מורגשת, ממש ממש מורגשת, ואני באופן אישי קצת פחות מתחבר לקויל ויין, לפעמים אני שומע את זה דרך המארז, אז אם אתם מתכננים על מארז פתוח שתדעו, זה יכול ממש להציק. מעבר לזה, מבחינת ביצועי קירור, הדבר הזה הוא פשוט מפלצת, הוא לא היה רועש בכלל, ואנחנו על מצב פרפורמנס. יש לנו פה סוויץ' קטן, ממש כמו בכרטיסים של NVIDIA שהיו, לביוס כפול, או פרפורמנס או קווייט מוד. היינו על מצב פרפורמנס, כרטיס הזה שקט בצורה יוצאת דופן, ולא עבר את ה-65 מעלות בשום בדיקה שהרצנו, שזה אומר לא מעט על גוף הקירור המפחיד הזה שיש לנו כאן. עכשיו מבחינת ביצועי רסטר, בלי רייטרייסינג, ביצועי גיימינג רגילים, אנחנו רואים שהכרטיס הזה מחליף מעלומות יפה מאוד עם ה-NVIDIA RTX 3080. ביצועים ממש ממש דומים לפה, לשם יש הבדלים של כמה FPS'ים, אבל כשמפעילים רייטרייסינג, אנחנו בדקנו ספציפית בקונטרול, ברגע שמפעילים רייטרייסינג, הכרטיס הזה פשוט חוטף מכה מטורפת. ה-6800XT לא מתמודד כל כך טוב עם רייטרייסינג, וזה די צפוי כי זה כרטיס דור ראשון של AMD שמיועד בכלל להתמודד עם הדבר הזה בזמן אמת. וכן, בדקנו ב-QHD ו-4K. ב-4K החוויה פשוט היא בלתי נסבלת, היא לא שחיקה, זה באזור ה-20 FPS, זה לא מציאותי בכלל. אבל אם אנחנו משווים את הכרטיס הזה לכרטיס מקביל אליו, אז אנחנו רואים שהביצועים הם פחות או יותר דומים ל-3060 Ti, שזה הפרש די גדול מבחינת המיצוב. זה 3 רמות מתחת. מעבר לזה, ל-NVIDIA יש כמובן את DLSS, וכרגע DLSS נמצא בשלב שקוראים לו DLSS 2.0, ו-DLSS 2.0 מציג פשוט שיפור תהומי לביצועים, ואפילו 2080 סופר מגיע לביצועים של הדבר הזה ברייטרייסינג בזכות DLSS 2.0. בכל מקרה, אז יש פה נפילה קשה מאוד בביצועים ברגע שהם רוצים להשתמש ברייטרייסינג, וזה די צפוי, זה ממש דומה למה שקרה ל-NVIDIA בדור הראשון של כרטיסי 2080, 60, 70. הפגיעה בביצועים הייתה מאוד מאוד מורגשת, ולאט לאט הם השתפרו. אז אני לפחות מאמין גדול בזה שאם הם ידבקו במטרה ונסו לתת מכה חזרה ל-NVIDIA גם בדור הבא עם רייטרייסינג, יש להם צ'אנס לא רע בכלל להגיע לפחות לאותה רמה או לעקוף אותם, מי יודע. זאת הייתה הסקירה שלנו, אין לכם לאן לרוץ לקנות את הכרטיסים האלה, אין אותם בבלי, המצב של AMD הרבה יותר גרוע מהמצב של NVIDIA מבחינת מלאים ומחירים. אין לי אפילו כל כך מה להתייחס ל-MSRP, כי כרגע הכל פשוט בטירוף לא נורמלי. אבל עדיין היה חשוב לנו מאוד לקבל את הצד המתחרה של AMD ולהבין קצת מה המספרים, כי כמו שאמרנו בהתחלה, זה הכרטיס הראשון מסדרה 6000 שיש לנו כאן בערוץ. וזהו, מקווה שנהנתם, תראה בסרטון הבא, אל תשכחו, סאב, לייק, עוד תוכן כאן וכאן, יאללה ביי.